הכלב הוא חברו הטוב ביותר של האדם. אבל האם האדם הוא חברו הטוב ביותר של הכלב? כלבים רבים ננטשים כשהללו מגיעים לשלב מתקדם בחייהם, בדיוק בתקופה שבה הם זקוקים ליחס חם ולעזרה מצד הבעלים. הכלב הזה הגיע בשבת לפני שבועיים, הוא הגיע אלינו על ידי זוג שנולדה להם בת ובעצם לא יכלו להחזיק אותה. הכלב הזה בן 9.5 בערך, הבסיס שלו אמנם הוא גזעי, אבל הבסיס שלו הוא הגיע מצרפת עם כל התעודות, והם החליטו שבגלל שנולדה להם הבת הם לא מעוניינים בו יותר. אבל הבעיה עם הכלב הזה שהוא בן 9.5, וכלבים כאלה בעצם מעריכי חיים, גג 11. וזה כלב, בנוסף לזה שיש לו בעיות לב, כנראה שהוא נולד איתם. הסיכוי שאנשים יאמצו כלב כזה הוא לא גדול. והכלב הזה יחיה פה. או אנחנו מחפשים לו עכשיו משפחה אומנת שלפחות יהיה לו כיף עד שהוא יסיים. הבעייתיות אבל זה שכלבים כאלה שהם היו חיים על ספות ורגילים להמון אהבה, שמגיעים לכאן בגיל כל כך מאוחר, כל כך מבוגר, הם דורכים וחבל. ברי המזל מביניהם מבלים את שארית חייהם בכלביות, שם הם מטופלים בחום על ידי אנשים מסורים ואוהבים. האחרים שנותרו ברחוב נתונים לחסדי הסביבה, שלא תמיד מתייחסת אליהם בסובלנות ורעה לצורכיהם. כתבה זו באה להראות דרך הכלבה לילי ובעלי הענת כיצד צריך לטפל ביצורים נפלאים אלה, ובנוסף עצות מקצועיות של דוקטור סמדר טל וטרינרית, המנהלת מרפאה לחיות מחמד. הכלבה שלי היא אצלי כבר 8 שנים, כיום היא בת 12 שנה. מגיל 8 כלב נחשב כבוגר, כמבוגר, והטיפול בו שונה ויש לו גם כל מיני בעיות זקנה, תגובות אחרות. כלבים נחשבים זקנים, או אנשים לא כל כך אוהבים להגיד זקנים. גיל הזהב מתחיל בסביבות גיל 7-8 שנים. זה הגיל שבו יש חלים שינויים שמעידים על כך שהכלב כבר לא צעיר וזקוק להתייחסות טיפה שונה מאשר כלבים בוגרים צעירים או מאשר בוגרים. היא יושנת ככה, לפעמים היא אוהבת להתחפר מתחת לשמיכה ולהרגיש היא בתוך מאורה. היא אוספת לבד את השמיכה ומתחסה ככה, ממש לא רואים אותה. ככה. וזה לא מסוכן לה, כאילו הכלבים רגילים לדבר הזה, הם מרגישים מוגנים. בחורף לשמור עליו חם, אם צריך סוודר, אז לשים סוודר, ולשמור בסביבה מחוממת ולצאת לטיולים, לא כשמזג האוויר קר מדי. זה מפריע למפרקים, זה מפריע לכלב המבוגר, ממש כמו שזה מפריע לאנשים מבוגרים. ובקיץ לשמור עליהם יותר מפני החום והשמש, כי הם מתייבשים יותר בקלות. לתת להם סביבה נעימה לשכב בה, והרבה חום ואהבה. הם זקוקים לזה כל החיים, אבל בעיקר בזקנה. הוא נשאר כמו תינוק גם עד גיל זקנה. חשוב מאוד להקפיד על מתן חיסונים, מכיוון שבגיל הזה מערכת החיסונית קצת מתחילה להיחלש. יש הרבה בעלי כלבים שנוטים להשליך את הכלב שלהם כשמתחילות בעיות הזקנה, זאת אומרת החל מגיל 8. חשוב לעשות ביקורת ללב אחת לכמה זמן. בדרך כלל עושים את זה בזמן מתן החיסונים, מכיוון שהלב יכול להתחיל לסבול מבעיות שונות ואחרות, ואנחנו מעדיפים שיטופל טיפול מניעתי, מאשר שכאשר תתגלה מחלה יהיה טיפול יותר קשה או יותר מסובך. אני רוצה לציין שזה ממש חבל ועצוב לזרוק את הכלב בגיל הזה, וכן כדאי להשקיע בו את מיטב המאמצים, כי סך הכל זאת האחריות וגם זכותו של הכלב. לא להיזרק ולהיות כן מטופל בצורה הטובה ביותר. אחד הדברים שמשפיעים מאוד על מצב הלב הוא השיניים. בריאות השן מאוד חשובה בכל גיל, אבל בייחוד בגיל מבוגר, אם לא מקפידים על צחצוח שיניים ועל שיננית אחת לכמה זמן, והקירות של שיניים רקובות, כל החיידקים האלה הולכים ללב, לכליות, לכבד, שפוחית השתן וגורמים לה הרבה מאוד בעיות בכלבים מבוגרים. לילי קמה בבוקר, אני נותנת לה לאכול תרופות שלה, כי היא כבר בגיל מבוגר ויש כל מיני תרופות שהיא צריכה לקחת בשביל להמשיך את היום. ואחד הדברים הכי חשובים שיש להקפיד בייחוד בגזעים גדולים זה לתת תוספי מזון לשימור על המפרקים שלהם. נחה קצת במרבט שלה ואחרי זה אנחנו הורדות לטייל. לפעמים לילי הולכת לבד
לבד, לרצועה, כמה דקות. לילי מטופלת ברמות הגבוהות ביותר. אני משער שממש אפשר להקביל את זה לילד. כשללילי כואב, אתה יכול להסתכל על ענת ולהבין שגם לה כואב ממש. כשללילי יש לה איזושהי בעיה כלשהי, היא תלך איתה לווטרינר, תקפיץ את הווטרינר גם אם זה צריך בלילה או ביום, או ללכת לבית חולים ולבלות איתה כמה וכמה שעות בשביל לראות שהכל בסדר. היא בת 12 והיא מזדקנת בכבוד, והכי חשוב, עם הרבה אהבה מהאימא. כל הסביבה מכירה אותה. אם זה בזליג במסעדה פה ליד שחגגו לה כבר בשנתיים האחרונות יום הולדת וזה הפך להיות איקייז'ן בפני עצמו למעשה, זה להזמין לאנשים ליום הולדת שיש ללילי. אם זה לעבור ברחוב ושאנשים יוצאים מהרחוב מהחנויות ומלטפים אותה, מעבר אליי שיש לי קשר מסוים אליה, כל החנויות האחרות, אני חושב שכמעט כל האזור, תקני אותי ענת אם אני טועה, מכירים את לילי ומכירים זה לצאת, להגיד לה שלום, ללטף אותה, ואם יש חטיף באזור, לתת לה גם חטיף. בסוף הסיבוב אנחנו תמיד יושבות בבית קפה. אני מכירה את לילי כשנתיים, חגגנו לה כבר שני ימי הולדת, ולילי היא בת בית, היא באה כל יום כמה פעמים ביום. היא הולכת לאט, ואנחנו מכבדים ומחכים עד שהיא תעבור. וכל הלקוחות מאוד אוהבים אותה, ומלטפים אותה, ומחבקים אותה, והיא שותה פה מים. לילי היא לקוחה מרוצה, ואנחנו נשמור את זה ככה. לכלבים בכלל מגיע אהבה וכבוד, ואני חושבת שמגיע להם את הכבוד הראוי עד היום האחרון. וכשכלבים באים לפה הם מוסיפים הרבה לאווירה, וזה נעים לנו. יותר מזה, מה אפשר להגיד על נילי? עכשיו יחשבו שזה ילדה באמת. אנשים שמחזיקים כלב בגיל צעיר, חשוב מאוד שלא יזנחו אותו באמצע הדרך או יעזבו אותו, משום שכלב הוא בן משפחה. ממש בן משפחה. אז כלב שאיתנו הוא כלב שאיתנו לכל אורך דרכו. ולילי בת 84 לפי מניין שנות הכלב. ואולי אנחנו צריכים לארגן לה מקום בבית הגמלאי החדש. על כל פנים היא נראית מצוין. אם מטפלים ושומרים על בריאות נכונה של הכלב ונותנים לו את הכבוד שלו, הוא בן משפחה שלנו, הוא חי איתנו עשרות, למעלה מ-10 שנים בדרך כלל, לפעמים קרוב ל-20, וחשוב מאוד לזכור את זה כשהם מזדקנים. לא כל החיים הם צעירים ויפים. אני הייתי מאוד מבקש מהאנשים שרואים את התוכנית שיבואו, יאמצו בעל חיים. בחורף יש חתולים ויש כלבים מדהימים. כלב אחד יכול לתת המון המון אהבה. וזה פשוט כיף אמיתי, וככה הם גם עוזרים לנו לפנות מקום כדי לקלוט עוד כלבים ולהציל עוד כלבים. בואו לא נשכח את השעות היפות שהעניקו לנו בעלי חיים אלה בצעירותם, ובשעה שהם זקוקים לנו ביותר בזקנתם, אבא ניפרד מהם בכבוד הראוי, כי באמת מגיע להם. אנחנו נמצאים במושב תלמי מנשה במשק דרור, זה על כביש תל אביב וצריפין, 2 קילומטר מצומת צריפין כלפי רמלה. 08-920-836.